שבוע טוב לכם, עם משכן הכנסת בירושלים. בוקר טוב, היום יום ראשון, י"ט באב, תש"פ, 9 באוגוסט 2020. עוד מעט ציוצי בוקר, עם כל מה שחם ברשתות החברתיות והחדשות הכי עדכניות בזירה הפוליטית. אבל עוד קודם אספר לכם מה קורה כאן אצלנו בערוץ היום. ב-7:45, הנה אתם רואים את זה כאן. ב-7:45 יניר מתווך, הפעם יניר עם אבי רבינה, מחבר באתר כיכר השבת. כך קוראים לזה? מחבר? אוקיי. בערב יראיין יניר, אגב, את אוסאמה סעדי מהרשימה המשותפת. אוקיי, טוב לדעת. מיד אחר כך תישארו איתנו לבוקר טוב כנסת. יהיו איתנו בין היתר חברי הכנסת שלמה קרעי, דוקטור שלמה קרעי מהליכוד, והילה שי וזן מכחול לבן, כל אחד לחוד, אבל שניהם ביחד על אותו נושא, משבר הליכוד כחול לבן, ננסה להבין איתם, האם כפי שנדמה הבוקר יותר מתמיד בחודשים האחרונים, אנחנו דוהרים לבחירות. ב-8:30 נהיה עם היום במשכן. כל הנושאים בוועדות השונות היום, יש גם ועדות בימי ראשון, גם דברים עתידיים הצפויים לנו בשבוע הזה. כמו למשל, ועדת המדע והטכנולוגיה, לגבי הצעת חוק מתן שירותים חיוניים מרחוק. בין היתר, נשוחח עם יורם הכהן, הוא מנכ"ל איגוד האינטרנט הישראלי. נעסוק גם בוועדת הפנים והגנת הסביבה, היוצאת לסיור במפרץ חיפה, כדי לבדוק את מוכנות המפעלים והמדינה לאסון חומרים מסוכנים, בדומה למה שאירע בביירות. אנחנו כאן בערוץ הכנסת נלווה את הסיור, בהשתתפות חברת הכנסת מיקי חיימוביץ', יושב ראש הוועדה, וזה דבר שמאוד חשוב לשים אליו לב. הכנסת מציינת 110 שנים להולדתו של נתן אלתרמן. הוא לא מוגדר כמשורר הלאומי, כמו ביאליק, אבל הוא בהחלט משורר לאומי. עיתונאי, מחזאי, נדמה לי שאין צורך להכביר, מחשובי השירה העברית בעת המודרנית. השאלה שנשאל כאן, מה הקשר שלו לחופש הביטוי כאן בכנסת? בעניין הזה יהיה איתנו משה פוקסמן-שאל, מנהל מוזיאון הכנסת. ב-9 נתפצל לוועדות, אבל נתפצל בעיקר לוועדות שהיו בשבוע החולף בכנסת. וב-2 תהיה כאן מזל מועלם עם כל הרעיון... טל שלב תהיה כאן היום. יפה. כן, הנה אתם רואים, אנחנו מעדכנים בזמן אמת. טל שלב תהיה כאן עם כל הרעיונות המרכזיים מהזירה הפוליטית. ב-5, א' ב' בפוליטיקה, עם יונתן זיכרין, מיוזמי מחאת הדגלים הכחולים. הדגלים הכחולים. נוגה מאיר מנוער מרץ, איתי קרויטרו, יושב ראש מועצת התלמידים הארצית, והדוקטור בתחן ויינהבר מארגון מפרס. גם נתנאל טרבלסי ויהודה כהן מכפר הנוער, הודיות. הנה קטע. אתם נכחתם בהפגנות, נוגה, נכון? את מגיעה להפגנות נגד ראש הממשלה, נגד ראש ממשלה שיש נגדו 3 כתבי אישום. אני באה בעד הדמוקרטיה הישראלית. בעד הדמוקרטיה הישראלית. הפגנות גם בתל אביב, גם בירושלים, את מגיעה להפגנות. מה מביא אותך להפגנות האלו? הממשלה שלא מתפקדת כבר המון זמן, בייחוד בזמן הקורונה, אבל... ראינו באמת תקופה ארוכה של כמעט שנה של מערכות בחירות בזו אחר זו, אבל עכשיו יש ממשלה, לא יונתן, יש ממשלה והיא אמורה לתפקד. יש ממשלה, אתה אומר, הרע במיעוטו הייתי אומר. אם אני רוצה להתייחס לאמירה שאמרת בהתחלה כששאלת אותה, אתה אומר, הנה, ראש ממשלה לא יכול להיות עם 3 כתבי אישום, אז הנה, זה בדיוק האמירה של המחאה הזאת, הם לא יכולים להסוות את זה כמחאה של העצמאים, הם לא יכולים להגיד שזה... כל דבר שהוא לא פה, הם מנסים לעשות את המחאה הפוליטית כדי לרחוב על הגל של הקורונה, אבל בפועל אני הייתי בהפגנה, הייתי בשטח במשך שנתיים, וההפגנות שיש עכשיו הן אותן הפגנות שהיו לפני שנה ולפני שנתיים, רק שעכשיו הם תפסו את הגל של הקורונה, ויש שם גם כאלה שבכלל לא קשורים למחאה. כן, אז זה מה שצפוי, באלף בית בפוליטיקה זה קורה ב-5. ב-7, אני אהיה אתכם. כן, היום יום כפול. הכל הולך, ב-7, ציוצי ערב, וב-7:30, מהדורת החדשות, כאמור, אני איתכם כאן עם כל הכותרות שעשו את היום, יהיה מאוד מעניין, זה צפוי להיות יום מאוד מאוד סוער. מיד אחר כך, משכן לילה עם הדוקטור הני זובדה, עם כל הנושאים הפוליטיים מהצד החברתי שלהם. הנה, אתם יכולים שוב לראות. זהו זה. כן, זהו זה ולא אחרת. אנחנו עכשיו עוברים לציוצי בוקר, אז בואו. בוקר
בוקר טוב לכם שוב ממשכן הכנסת בירושלים, 7:30 בבוקר, זמן לציוצי בוקר. בואו נעבור תחילה על כותרות העיתונים והעיתון הראשון, ידיעות אחרונות. בעקבות המשבר בין נתניהו לגנץ, ישיבת הממשלה בוטלה, שבוע שביעי של הפגנות. בביירות נסראללה על חבל התלייה, הפגנות שם. ומותו של ענק רוח, חתן פרס ישראל, הרב עדין אבן ישראל שטיינזלץ, הלך לעולמו בגיל 81. וגם בידיעות אחרונות, פרויקט מיוחד, איך חוזרים ללימודים בצל הקורונה, מבחן למערכת החינוך, 7 בעיות במתווה שהציג השר, גם המנכ״ל היוצא מודאג, כן, מתקשה לראות איך עומדים במשימה, זהו שמואל אבוהב, והמנהלים זוהמים, אנחנו צועדים לקראת עוד שנה עבודה. במעריב, המחאה לא עוצרת, גם אתמול. אלפים הפגינו מול ביתו של ראש הממשלה בירושלים ובצמתים בכל רחבי הארץ. זעם על פרסום דבריו של יונה אברושמי. זה היה בחדשות 12, באולפן שישי. יונה אברושמי הוא רוצחו של אמיל גרינצווייג, זכרו לברכה, שקרא לפגוע במפגינים. המדינה שוב בדרך לבחירות, בעקבות משבר התקציב, בוטלה ישיבת הממשלה שתוכננה להיום. וגם שקיפות שיפוטית בעקבות סדרת החשיפות של העיתונאי קלמן ליבסקינד במעריב על ניגודי עניינים של שופטים, פרסמה נשיאת בית המשפט העליון חיות רשימת מניעויות, מקרים שבהם עליהם לפסול את עצמם. וגם על הפגנות בלבנון, אלפים עטו על בניין הפרלמנט בביירות, במחאה על המחדלים שהובילו לפיצוץ בנמל, ותלו דמויות של נסראללה ובכירי מערכת הממשל בכיכר המרכזית. זה מעריב. בואו נעבור לישראל היום. בדיקה שקטה בליכוד, גישושים עם בנט וליברמן. כחול לבן והליכוד ממשיכות במשחק על כל הקופה שעלול להסתיים בבחירות רביעיות. גנץ אומר לא נתפשר בעניין התקציב, נתניהו רוצה בחירות. וגם מושחתים נמאסתם, זה לא בישראל, זה בלבנון. אלפים מתושבי ביירות יצאו למחות, הזעם בלבנון מתפוצץ ברחובות. הפיצוץ האדיר בנמל ביירות מרעיד גם את כיסאו של נסראללה. תושבי לבנון לא השתכנעו מנאומו של מנהיג חיזבאללה, שהכחיש כל קשר לאסון ותלו אותו בכיכר העיר. עשרות ניסו לפרוץ לפרלמנט. אייל זיסר, שיהיה איתנו מאוחר יותר, במשדר כתב, נסראללה כבר לא נחשב למגן לבנון. המחאה ברחובות מתמצאת בכאן. אתם רואים? קטן כזה, פה למטה. ונלחמים עד הנשימה האחרונה, בבתי החולים יש רק 42 מכשירי אקמו. הסיכוי האחרון לחולי קורונה קשים, הרופאים מתריעים, אנחנו קורסים. ונהפוך מהורים למורים, שיעורי בית גרסת תשפ"א. זה לקראת שנת הלימודים החדשה. ספורט עכשיו. בואו נעבור לספורט. אז ככה, קודם כל כאן. בידיעות אחרונות, ניחוח יווני, זהו מאמנה החדש של מכבי תל אביב. דוניס שמו, איביץ'. דרש קשיחות, המאמן הקודם, דוניס מחפש טכניקה. לאיביץ' הייתה פילוסופיית משחק ברורה, דוניס משנה מהלכים תוך כדי משחק. איביץ' מופנם, דוניס אדם פתוח. המאמן המיועד של מכבי תל אביב הוא ההפך הגמור מהסרבי. ואתמול מכבי תל אביב עשתה צעד וחצי לעוד תואר, ניצחה 2-0 את באר שבע. והליך מזורז, ביובנטוס ממש לא חיכו הרבה כדי לזעזע את המועדון אחרי ההדחה מליגת האלופות. אנדריה פירלו, הוא המאמן החדש של רונלדו. ויש עוד דברים. הנה למשל, באיין מינכן מטיילת לרבע הגמר אחרי 4-1 על צ'לסי, שני בישולים ללבנדובסקי, כמו גם צמד שערים, ובאיין תפגוש את ברצלונה. ש... זה דומה, הייתה אמורה להיות שם כותרת על ברצלונה, כן. ברצלונה שניצחה אתמול את נפולי. והפילה בקלילות לחצי הגמר 3-1, נכון? כן, זה מה שיש. 3-1. אז זה מה שקורה בספורט, וזה עוד יקרה, מכיוון שביום שישי רבע הגמר הזה בין ביירן לבין ברצלונה הולך להיות אש. בלי ספק, ועוד יתר שלושת המשחקים שיהיו מעניינים לא פחות. טוב, בואו נעבור לקריקטורות. בואו נראה את הקריקטורות עכשיו. אז ככה. בידיעות אחרונות, יותם פישביין היום, לשכת התעסוקה, בדרך לבחירות, והנה אומר האיש כאן לעמיתתו לספסל של לשכת התעסוקה, יהיה נחמד לקבל עוד יום שבתון. כן, זה בדיוק. מה קורה במעריב? תראו מה זה, כן.
זה עיריית תל אביב שהעירה את בניין העירייה בדגל לבנון, וריקלין שעולה באש מרוב עצבים. כמו, יש פה רמז כאילו כמו נסראללה עם הטורבן הזה על הראש, אבל גם כמו הפטריה של הפיצוץ עצמו. ובישראל היום, המרדף אחר החיסון, וכאן יש מרדף אחר חזירי בר, לא? משהו כזה? כן. לפעמים קשה לי, רוני גול, לפעמים קשה לי להבין. חמור עם קורונה? זה מה שזה? טוב, יכול להיות. תודה, בן. בואו נפסע המעדנות אל קיר הציוצים שלנו, וזה הולך להיות, אני לא יודע אם נחמד, אנחנו ננסה לעשות את זה נחמד, אבל זה היה סוף שבוע, עוד סוף שבוע הרסני, אנשים כותבים, אחר כך מאוימים בתביעות דיבה, אבל השורה התחתונה היא, וזה דבר שאני אומר לכם כל הזמן, אנשים חושבים שלא רואים את מה שהם כותבים, ולאחר מכן הם מתפלאים על זה שלמישהו זה לא עושה כיף, ואז הם נטבעים דיבה, או לפחות מאוימים בתביעות דיבה. ובכלל, העובדה שאנשים מבוגרים, חלקם אבות לילדים, מדברים כאילו הם בשיחת סלון עם חבריהם הקרובים, אבל עושים את זה בפומבי, ולא מבינים את ההשלכות של זה, בין אם בפגיעה ברגשות בן אדם, לבין אם דברים אחרים. בסה, כן? בסה. בואו נתחיל מהציוץ הראשון. הפעם זו אסף זמיר. אצל פוליטיקאים אין תביעות דיבה, למרות שראינו את עומר אדם ויולי אדלשטיין. מעניין מה קורה עם זה. טוב, ישיבת הממשלה לא תכונס מחר בשל סירובה של כחול לבן. כמה טעויות טייפו. זה במקור ככה לדעתי. ישיבת הממשלה לא תכונס מחר בשל סירובה של כחול לבן להסכים לרמיסת ההסכם הקואליציוני ולאישור תקציב דם אחד חודשי, שכל תכליתו התעלמות ממצוקתם של אזרחי ישראל בשעה קשה זו, וחתירה מתמדת לבחירות וחוסר יציבות. זאת תגובה של אסף זמיר להודעת הליכוד, שהשימה את כחול לבן בכך שלא תהיה ישיבת ממשלה, כי כחול לבן לא מעוניינים להעביר את התקציב החד שנתי, אבל בליכוד ניסו להלבין תקציב חד שנתי בתוכנית סיוע לאזרחים. כך הם קראו לזה. כן. כדי לגרום לכחול לבן לראות אשמים בהליכה לבחירות ככל שנדרדר אליה באמת. יש עוד משהו כמו 14-16 ימים עד שסופית נלך לבחירות. הלאה. הציוץ הבא הוא של יאיר לפיד. הליכוד, הנה הוא עושה לכם אגרגציה של החדשות. הליכוד, ישיבת הממשלה לא תתקיים בגלל כחול לבן. כחול לבן, ישיבת הממשלה לא תתקיים בגלל הליכוד. לא יודע אם שמתם לב, יש כאן מיליון מובטלים, משבר כלכלי ומשבר ערכי. ממשלת הקורונה התנתנה סופית מהמציאות וחיה במציאות חליפית. זה אולי נכון, אני לא קובע, אני רק אומר שאם יאיר לפיד רואה את הסקרים, אז אולי הוא חי במציאות חליפית, כי לא נראה כרגע שהוא מהווה איום. על גנץ אולי כן. על כל מועמד אחר בשמאל מרכז כן. אבל לא באמת על נתניהו. כלומר, זה בסדר, תפקידה של האופוזיציה לחתור לבחירות, אבל בסוף בסוף נשאלת השאלה מה לפיד ישיג מזה. כי נראה שנתניהו גם עם מסכה על כל הפנים ויד אחת קשורה, הולך לצאת במצב שנראה טוב יותר עם גוש ימין מבחינת הבחירות הקודמות, אלא אם כן גוש הימין יעשה לנתניהו את מה שנתניהו עשה לגוש הימין. מה הסיכויים שזה יקרה? טוב, הלאה. איילת שקד, המשבר בקואליציה מחריף, באופן חריג, ישיבת הממשלה השבועית לא תתקיים. מה אומרת איילת? לממשלת ישראל לא בא ללכת מחר לבית הספר, לא נורא. בסך הכל כמיליון מובטלים, מגפה מתפשטת, נתב"ג סגור ותקציב אין. לא סיבה מספיק טובה להתעלות ולעבוד עבור אזרחי ישראל. תראו, שוב פעם, גם מה שאמרתי לגבי לפיד נכון כאן. השאלה הגדולה היא, האם בחודש נובמבר, כאשר אנחנו הולך לקלפיות, ואז נגיע לחודש דצמבר את ההמלצות על, לנשיא המדינה, והיה ונעשה איזה ממוצע של הסקרים, איילת שקד ונפתלי בנט יקבלו הרבה יותר ממה שיש להם היום, אבל הרבה פחות ממה שיש להם בסקרים. נגיד מה, 12, 13, 15, זרמתי, איפה זה שם אותם? האם הם יגרמו לאיזה שינוי או ילכו עם סטגנציה? ואז יגידו, כן, אבל אנחנו נשמיע, נשפיע על נתניהו בפנים וכו' וכו', אתם מכירים את זה. נראה. נראה. כן, מורן אזולאי, עמיתתנו. אמרו לביבי, לא תוכל לחיות עם הסכם כזה. רוטציה זה טירוף. המשפטים לניסנקון זה אסון. אמרו לגנץ, זה ייגמר רע. ביבי לא יכבד הסכמים, הוא לא יפנה את בלפור, הוא רוצה לפרק את האלטרנטיבה השלטונית הכי גדולה שקמה לו. הם לא הקשיבו לו.
ממשלת האחדות שגרמה להכי הרבה פילוג אי פעם בהצלחה לכולם. כן. אני חותם על הדברים האלה. טוב, ממשיכים. שירית אביטן כהן ממקור ראשון. ברייקינג. לא רק ישיבת ממשלה לא צפויה להתקיים מחר, גם קיומה של ועדת שרים לחקיקה מוטל בספק. ואז מצוקת הקיום של הקואליציה חמורה הרבה יותר. לכאורה ללא תאום מוקדם, ולא ברור איך יצביעו חברי כחול לבן והליכוד על הצעות החוק שיעלו ביום רביעי, ומה זה יעשה לממשלה הרצוצה ממילא. כן, אבל אני מזכיר עדיין שהייתה החלטה שלא מקדמים שום דבר, אלא אם כן הוא קשור לקורונה ועד שרים לחקיקה. לא יודע איך זה משתלב כאן, יום רביעי זה יום של הצעות חוק פרטיות, וככל שהן לא מקודמות על ידי הממשלה וועדת שרים לחקיקה, אין לזה משמעות. יקי אדמקר מוואלה, נכון? גם ועדת שרים לחקיקה כנראה לא תתכנס מחר, זה באותו עניין. הנפגעת העיקרית, הצעה של הילה שי וזן מכחול לבן, שנועדה לחייב את בעלי האולמות להשיב כספי מקדמות לזוגות שחתונתם בוטלה בגלל הקורונה, אחרת יאבדו 30% מהפיצויים שמגיעים להם מהמדינה. הילה שי וזן תהיה איתנו בהמשך, בין היתר גם על העניין הזה. איימן עודה, כן. מאחל הצלחה לכל מי שמחוץ לבלפור, ואבטלה לכל מי שבפנים. כן, הם יציבים בסקרים, 15 מושבים, יש להם כרגע 16, נכון? אז פחות או יותר, נראה מה יהיה אז. הנה, נועם כץ, כן, נועם כץ זה ילד הפלא של הכתבים הפוליטיים, נכון? משהו כזה. מתי כבר תקום כאן מפלגה שהסאבטקסט שלה יהיה רק לא בחירות? מאוד מעניין. טוב, לא לציטוט. כן. בואו נראה ציוץ של עמיתנו יובל קרני. כן אחוז חסימה, לא אחוז חסימה, גם מפלגת העבודה בקמפיין. או, יאללה, בואו נראה. חודשיים וחצי אנשים שואלים מה שרי העבודה, שר הכלכלה והתעשייה ושר הרווחה והעבודה יחד עם כחול לבן עושים בתוך הממשלה. אז זה מה שהספקנו עד עכשיו. למקבלי קצבאות דאגנו להכפיל את מענק הקורונה, למובטלים דאגנו להאריך את תקופת הזכאות לביטול קיזוז דמי אבטלה בזמן הכשרה מקצועית ומנענו קיזוז קצבאות קיום מדמי אבטלה. למפעלי טקסטיל מתוצרת ישראל דאגנו לעדיפות רכש במערכת הביטחון ומנענו פיטורים המוניים נוספים. וזה לא הכל. בניגוד לחששות חברינו ממחנה המרכז שמאל, אנו פועלים יחד עם חברי כחול לבן מתוך הממשלה מול הימין. סיפוח חד צדדי? אין. טיפולי המרה? אין. פגיעה בבית המשפט העליון? אין. כן, שאלה אם זה ימשיך להתקיים אחרי. כי מפלגת העבודה לא עוברת את אחוז החסימה בסקרים האלה. נכון שהם כנראה ירוצו עם גנץ וכחול לבן, השאלה איך זה ייראה. טוב, בואו נקפוץ להפגנה אמש, תראו מבט מלמעלה עליה. 15,000, כן, 15,000 בני אדם השתתפו בה. זה, מה זה 15,000 מתוך 35,000 שזה מנדט? זה לא חצי, זה גם לא בדיוק רבע, זה איפשהו באמצע, כמו שאומר נתניהו. השאלה כמה כוח של הפגנה כזאת. תראו, אני רק אגיד לכם דבר אחד. אתמול בסוכנות הידיעות רויטרס, מתחת ללוח השידורים, כלומר בלוח שידורים שלהם, היה הפגנות בבהירות שידור חי, ו-8:20 בערב, הפגנות בירושלים ליד מעון ראש הממשלה. אז אני לא יודע עד כמה כוח יש להפגנות האלה בקלפי, את זה נראה, קלפי צריך לומר, את זה נראה אם אכן נלך בסופו של יום לבחירות, אבל דבר אחד בטוח, בעולם מסתכלים עלינו, מסתכלים על בהירות, זה לא משנה מי מדינה יותר מפותחת, מי מדינה יותר דמוקרטית, מי מדינה שבה אפשר יותר, זה פשוט נראה להם אותו דבר. מה שחשוב לומר על ההפגנות הללו, זה שהמשטרה מודה שבהחלט יש שיתוף פעולה עם המפגינים בשבוע, שבועיים האחרונים, ולכן מספר העצורים הוא נמוך ביותר, ולכן המשטרה גם, למגינת ליבם של רבים מתומכי ראש הממשלה, אולי גם השר לביטחון הפנים, המשטרה מגנה ומאבטחת היטב את ההפגנה, ומגנה על החופש להפגין, והם בהחלט, ברגע שיש להם שיתוף פעולה עם המפגינים, וזה אולי צעד חכם של מארגני המחאה, אזי הדברים מתאפשרים. שוב, איך דבר כזה משפיע בבחירות? אין לדעת עדיין, לא ידענו משהו כזה ממש. בטח לא בשנות נתניהו, שנראה כבלתי מנוצח, וזה נכון שהוא לא נצח.
את מערכות הבחירות האחרונות, אבל הוא עדיין ראש ממשלה, ובסוף זה סוג של ניצחון. טוב, עכשיו, יניר מתווח, זה המותג, המגיש של זה היום, זה נדב אלימלך, ואני חוזר לכם בשמונה.